לפעמים יש מצב במשפחה או בין חברים שיש מישהו בא ומוכיח בצורה מאוד מאוד חריפה. והדברים שהרבה פעמים אומרים הם דברי אמת, אבל לא כך אומרים אותם ולא כך מאירים את זה בלב האדם. לכן אם קרה מצב שרואים שמישהו נכנס ללחץ או למצוקה או לחרדות כתוצאה מדיבורים של תוכחה חזקה, צריך להזכיר שמול התוכחה יש גם את הטוב. כל התחזקות, כל תשובה, כל דבר שאדם פועל בוודאי מאוד מאוד מועיל. יש מעשה שפעם בא תלמיד של הגאון מווילנה ואמר לו שהוא בחרדות כי הוא ראה את שער היראה בספר שנקרא ראשית חוכמה, וכתוב שם דברים קשים. אז הגאון מווילנה אמר לו כך, כל מה שכתוב שם זה אמת, אבל אל תשכח שיש גם שער התשובה ושער האהבה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, וכל התעוררות שלנו, בפרט בדור הזה, באמת פועלת מאוד ומבטלת הרבה דינים קשים על האדם. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.